יפה או מסודרת, לקחתי על עצמי לעשות סדר, ואני לא יודע אם השלטונות ככה אהבו את זה, אבל הצלחתי ליצור מגע עם המפקד שלהם, שהסתבר שהוא מנהל הבית ספר של רשדיה, ובלי לדעת שום שפה חוץ מעברית דיברתי איתו בכל שפות העולם, וסיכמנו שניפגש במרכז מגרש הכדורגל של רשדיה, שהוא היה במוקם בין שני בתי ספר גדולים מאוד במחנה הפליטים. ושמנו את כל הצורה שיחפה עליי. מעין המפרץ היו החבר'ה על הגילאים של דרור צור. אלה היו גילאים של הנחל, אבל היו שם גם חטיבה 300 ועוד גדודים נוספים, וכולם שכבו מסביב וחיפו עליי, ואני יצאתי למרכז המגרש הכדורגל להיפגש עם מנהל הבית ספר. ובלי לדעת שום שפה כמו שאמרנו, חוץ מעברית טובה, סיכמתי איתו שאני אהיה אחראי לשלומו ולשלום הילדים אם הוא יסגיר את כל הלוחמים שלו בצורה יפה ויסגיר את הנשק שלהם. וזה בעצם מה שקרה. כעבור שעה של דיבורים והתלבטויות, שאני עומד באמצע המגרש מצויד בשכפצים וכל מיני דברים, ובאמת, אני לא רוצה להגיד שאוסף במכנסיים, אבל לא ברור לי בדיוק איך זה ייגמר הסיפור הזה. הוא נגמר טוב. המנהל ארגן את כל הבית ספר שלו. היו בערך בין 80 ל-90 ילדים, בין גיל, אני קורא לזה בין 8 ל-18. ארגן אותם, סידר אותם בשלשות, בדקנו אותם, אני ומנהל הבית ספר, שהם לא נשק והכל, ואז בצורה מאוד מסודרת העברנו אותם לידי שלטונות צה"ל, כשהם הולכים במסדר מסודר לכיוון שער הכניסה וכהלה. כעבור שעה וחצי בערך זה נגמר, ונגמר בזה שהצדעתי למנהל, הוא הצדיע לי, לחצנו ידיים ואמרנו, אינשאללה. המחזה הזה הסתיים, והיה שקט מוחלט. הילדים פינו את המגרש, אני השארתי לעמוד שם באמצע, שקצת מבולבל וקצת לא לדעת, לא ידעתי בדיוק מה לעשות, אבל סיכמתי שאני אחזור לכיוון החבר'ה שלנו וכהלה. הסיפור הזה, סיפור ילדי מוסד מסריק של אז ליצחק פטיש. ואחרי האירוע, יצחק פטיש הזמין אותי אליו הביתה. ראיתי אז פקד הנחל, אלוף משנה, ואמר לי, אמנון, אני רוצה לשמוע את האמת, מה קרה שם, איך דיברת איתו. ואמרתי לו בעברית. והייתה די הפתעה, והוא התחיל לחקור אותי לפרטי פרטים בדיוק איך הגעתי לזה שיצרתי מצב שבו הקבוצה הזאת של הילדים, תלמידי הבית ספר, שאף אחד לא שולט בהם כאילו, מתנהגים בצורה הכי מופתית שאפשר, הסגירו את כל הנשק שהיה להם והיו להם ערימות של נשק, באמת ערימות, וכהלה, וזה נגמר בלי נפגע אחת. השיחה עם יצחק פטיש נגמרה, והוא לפני שהלכתי אמר לי, תשמע, זה מעשה לא יאומן. אמרתי לו, יצחק, תשמע טוב. היו לי שני אירועים כאלה שבהם סיכנתי את עצמי
בשביל דבר אחד, שההתנהגות תישאר התנהגות של בני אדם. שניהם היו במחנה הפליטים מואזי, שניהם ברווח של 3 חודשים, בתוך המרווח הזה נולד בועז, והתקפתי באותם פעמיים קבוצה של מחבלים המוגדרים כמחבלים פלסטינאים בתוך מחנה הפליטים אל מואזי, שהוא במרכז רצועת עזה. בפעם הראשונה גם נפגעתי, נפצעתי כהוגן, אבל החלטתי לא לרשום את זה בספרים, רק שמה שנקרא ששלומית פה תטפל בי, ידביקו לי את הדברים ושיהיה הכל בסדר. הסיפור הראשון היה שהקפנו את הבית מסביב, ואני הובלתי את הכוח וביקשתי שלא יעשו שום דבר אלא בהוראות או בפקודה שלי, בקצב שלי, לא בקצב אחר. ואחד החיילים, קצין יחידה אחרת שהופיע שם ולא הכיר אותי, ניגש לדלת מסוימת ומשך אותה, והתחיל קרב יריות בתוך החצר, מתוך החבר שנפצעו שם. היה שם ראש השבת של רצועת עזה, סגנו, ושבעה חיילים שלי ואני, והצלתי את 4 מחבלים שהיו בתוך חדר אחד מבוצרים. אבל האירוע הזה התרחש כאשר בתוך החצר הייתה אישה זקנה וילדים, ואני דאגתי לפני תחילת העיריות להוציא אותם החוצה, ושאלו אותי, השתגעת? ואמרתי, לא. אם אני רוצה שהדברים ייראו טוב ויעשו טוב, אז מוכרחים להיות כללי התנהגות מסוימים מאוד אחד כלפי השני. אם אני רואה אישה ושני ילדים עומדים וכאילו מחפים על המחבלים, זה לא נראה טוב. ובקלות אפשר היה לפתור את זה בצור. הוצאתי את שניהם, את 3 החוצה, מחוץ לחצר. וזה עלה לי בפציעה ובכל הדברים, אבל זה נגמר בזה שמי שלא היה צריך להיפגע מהערבים לא נפגע, ומהיהודים נפגעו הרבה. ואז שאלו אותי אם זה כדאי. אמרתי, מלחמה אף פעם לא כדאי, אבל אם עושים אותה, אז צריך לעשות אותה טוב. ואני זוכר שארזה ישבה באוטובוס שנסע פה באזור, ושמע שיחה בשני אנשים שקראו את הידיעה בעיתון, ואמרו, אידיוט, יכול היה לחסל אותם בלי בעיה בכלל, מה הסיפור של ילדים, מה זה הסיפור. אז אני אמרתי לעצמי, זה נכון שזה כואב, אבל נשארתי אני. והפעם השנייה הייתה באותו מחנה, כבר 3 חודשים, בלילה שבו נולד בועז, ב-20 לאפריל 70, הקפנו את הבית, סגרנו אותו, ולפי בקשת השב"כ, ביקשו ממני, אני קורא לזה ככה, שזה ייגמר בצורה מוחלטת, שלא יהיו דיבורים אחר כך מי צודק ומי לא. ואני ידעתי שבבית הזה ישנה אישה בשם סבחה סוואלחה. הם לשניים, מקצוע הוא המקצוע העתיק בעולם. עמדתי מחוץ לחצר בשעה 4 לפנות בוקר, חיכיתי שיהיו דמדומים,
ואמרתי לה בקול ערב, כמו שאתם יודעים שאני יודע לשיר, אז בקול ערב ביקשתי לסבך סבלך, תצאי עם הילדים מהבית, כי זה ייגמר לא טוב. והיא לא רצתה, אבל התחילה לסגור את החלונות. וזה סימן לי שיש תנועה בבית, ומי שאני מחפש ישנו שם. ואחרי דין דברים די ארוך, היא יצאה עם הילדים מהבית, ואנחנו התקפנו, ונראו גם שם ארבעה מחבלים רציניים מאוד. אני קצת חטפתי רסיסים בפנים, אבל זה הכל, וזה היו הנפגעים היחידים שלנו. בערב ניגש למשה דיין במחנה הפליטים, הוא בא לראות את הזה, ואמר לי, אמנון, תעשה לי את זה פעמיים בשבוע, פתרת לי את בעיית הרצועה. אמרתי לו, זה לא המקצוע שלי. אני חבר קיבוץ עין המפרץ ונהג בהגה. הוא צחק, וזה נגמר הסיפור. את הסיפור הזה אני סיפרתי לכם, כי האירוע שצריך רציתי לשדר אותו, זה שגם במלחמות וגם בקרבות, יש איזושהי תרבות התנהגות. והתרבות, לדעתי, הנכונה, היא תתייחס אל זה שמולך, גם כן כאדם. אם צריך לחסל אותו, תחסל אותו. אין ויכוח בכלל. אני עכשיו באירועים האחרונים, אמרתי מיד, חבר'ה, נהרוג אותם, לא לדבר, לא למשפטים, לא לשום דבר. זה ייגמר. יהיו כמה הרוגים וזה ייגמר. אחרת, זה מסתבך בבתי משפט שלא יוצאים מהם אף פעם. אז זה הקטע הראשון. הקטע השני הוא מלחמת יום כיפורים. מלחמת יום כיפורים, אמר פה קודם אילן שהוא המזכיר היום. אני באותה שבת בשישי לחודש, בשישי לאוקטובר, הייתי צריך להיבחר למזכיר הקיבוץ. אילן לא יודע את זה כי הוא אז, אני חושב, קטן. אבל הייתי בערב צריך להיבחר בשיחה, ב-12:30 קיבלתי טלפון להתייצב במחנה שלי, מחנה נפתלי, לא היה לי איך להגיע לשם, והייתי די מנותק, כי על הטלפון הייתה אחראית, הטלפון היחידי בקיבוץ הייתה אחראית טובה. וטובה, אם לא הגעת אליה עם פתק מהמזכירות, היא לא נתנה לך לטלפן, סתם, לתוך הסיפור, והייתי מנותק קשר. ואז הגיע רץ מיוחד ואמר לי, אמנון, תשמע, מחכים לך, תעלה למחנה נפתלי מהר. הרכב היחידי שהיה פה, יכולתי לנצל אותו, זה היה שלמה אחי, שהיה לו כבר הרכב של הנכים, וביקשתי לו, שלמה, תיקח אותי למחנה נפתלי. הוא אמר, אין בעיות בכלל, אבל יש לי בעיה קטנה, אין דלק. אין לי באוטו דלק. אמרנו, איך פותרים את הבעיה? המשאבה בקיבוץ סגורה. הכל סגור, אין מפתחות לזה. הלכנו לאוטו של אבא, הקדילק המפורסם, שאבנו ממנו עם צינורית דלק, והעברנו את הדלק הזה לאוטו של שלום. מילינו דלי כזה של בנזין, ויצאנו לדרך. אחרי שאמרתי לארזה, אז זה בטח הזכה סתמית. לא לקחתי שום דבר מיוחד, ונסענו עם שלמה. הגענו לתחנת הדלק באקו, והרואים פותחים את התחנות. אז כבר מילינו דלק כמו שצריך, ושאלנו את המתדלק מה קורה. הוא אמר, גם אני לא יודע, אבל אמרו לי לפתוח את התחנה.
בצומת יסור, אריה ברושי, יסור, המעש של יסור, עמד באמצע צומת עליית החיות. עצרנו על ידו ושאלנו, מה הוא עושה פה? אז הוא אומר, תכף משה דיין ודדו צריכים לעבור פה, ואני רוצה לדבר איתם, לשאול אותם מה קורה. וזה התחלתי להבין, אם משה דיין ודדו רצים פה בכיוון, זאת אומרת שזה יותר רציני ממה שחשבתי. ונסעתי עם שלמה, הגעתי למחנה נפתלי, כשכבר העיריות היו בשטח, והזקות עבדו והכל עבד. סיכמתי עם שלמה שיחזור הביתה, יגיד לארזה שתיקח את הילדים למקלטים ותארגן לי ציוד בסיסי שיהיה לי ואני מתחיל לארגן את הגדוד. יחד איתי הגיע הסמגד שלי, חנוך רכלס, היה רב סרן בקבע, היה לו ג'יפ, ושנינו היינו חיילים היחידים עם הפקידה במחנה נפתלי. ולשאלות, איפה כולם? התשובה הייתה, הם במרכז גיוס בתל אביב. זה היה די מדהים. אם מגייסים את החטיבה ואין מי שיקלוט, אין חלוץ לקליטה, אז יש בעיה. כנראה שיש לי סדר מוחלט. ועוד אנחנו מתארגנים, התחילו להגיע אנשי מילואים עם רכב פרטי. ושלמה לקח את הבקשה שלי ברצינות ונסע לארזה וסיפר לה את הסיפור. בינתיים אנחנו בהתארגנות הראשונית לא ידענו עם מה להתחיל. להתחיל עם הטנקים, שהיו טנקים חדשים לגמרי, אבל ערומים לחלוטין, וריקים מתחמושת, וריקים מהכל, כאשר התחמושת היא במחסן ביגור, האופטיקה נמצאת בצומת ג'למה במחסנים, האופטיקה של הטנקים, וכל האמצעי הקשר גם כן בג'למה, ובמחסני חירום של זה, הציוד של החיילים מחולק בחבילות של 10, 10, 10, 10. 10 תרמילים, 10 זוגות נעליים, 10 זוגות מכנסיים, 10... סתמי לגמרי, בתוך מחסנים. ולא היה ברור איך מתארגנים ואיך מציידים את זה בכלל. כאשר בטנקים אין דלק ואין כלום, הדלק בנשר. ועוד אנחנו חושבים ברצינות, התחילו להגיע ראשוני המילואים, ולקצר, תוך 3 שעות בערך, הצלחנו לצייד פלוגה ראשונה, עם מה שהיה. ותוך כדי הציוד הזה, קרו שני דברים. אחד, הגיעו אנשים מרמת הגולן, או מפילון מסודרים, ואומרים, תשמעו, אנחנו באנו לקחת את הטנקים שלכם, כי למעלה אין כבר טנקים. ומצד שני, האפסנאים במחנה נפתלי סירבו לתת את הציוד, הם ביקשו שהחיילים יחתמו על הציוד האישי שלהם. זה העמיד אותי בדילמה קיבוצית ברורה, שצריך הצבעה וצריך שיחת קיבוץ וצריך הסכמות ויש ערעורים וכל. אז החלטתי 2 החלטות שהן היו החלטות נכונות באותו שלב. אחד, אני חתמתי על כל מחנה נפתלי. הלכתי לקצין הסנאות, אמרתי לו, אדוני, אני חותם על הכל, כל הציוד הוא שלי. אתה אין לך מה להגיד. הוא אמר, בסדר, אם אתה חותם, חתמתי לו על כל הציוד, על כל הציוד של מחנה נפתלי, המחנה ענק היה. ונתתי פקודה לאפסנאים המילואים שלי בגדוד להיכנס למחסנים
ולהתחיל לצייד את החיילים כמו שצריך. והדבר השני, לארגן אותם לא על פי הסדר הקבוע בצורה הצוותית, אלא לפי מקצועות, מי שמגיע על פי המקצוע ידורג וייצבו אותו בכלי האפשרי הפתוח באותו רגע, כדי למלות את הצוותים. כל טנק זה 4 אנשים. עכשיו, הגדוד שלי היה בנוי מישיבות הסדר. ישיבת שלבים, ישיבת הכותל וישיבת גוש עציון. הם באו עם הרבנים שלהם. הם באו ישר מהצום, בבגדים אזרחיים. ותוך כדי דיבור הגיעה פקודה שאנחנו עוזבים את הטנקים שלנו בחנה נפתלי ונוסעים לחפש טנקים בארץ. שלמה חזר מהקיבוץ, סיפר מה שקורה, אמר הם כולם במקלטים, ואני עם האוטו של שלמה וארבעה אוטובוסים לחיילים מכל המינים, מכל הסוגים, התחלנו לנסוע בארץ לחפש טנקים. ומצאנו אותם בשדה תימן, במחנה נתן ובשיפטה, והתחלנו לעבוד עליהם כשהמחנות היו פורצים לגמרי, הציוד המונח וזרוק בכל מקום אפשרי, והטנקים היו טנקי אימונים שהיו עליהם כיסאות גנן למעלה ומקלי 0.5 על התותח, כי זה נקרא דמוי תותח באימונים. והיה צורך להפשיט אותם ולהסב אותם לטנקים למלחמה. זה לקח כמעט 20 שעות. ב-20 שעות האלה אני אמרתי לשלמה, שמע, סע הביתה, כי העסק מסתבך, הולך ומסתבך, ואני נשאר עם הגדוד ובונה את הצוותים שלי ככה, אם כל מי שיגיע ייכנס לתוך טנק. ב-40 טנקים שהצלחתי לרכז משלושת המחנות האלה, היו חסרים אלמנטים מרכזיים שמהם מאפשרים לאיש הצוות של הטנק לעבוד. למשל, כובעי VRC, זה הכובע של התקשורת בתוך הטנק, או העבודים, או כלי הנשק האישיים, או האפיסקופים והפרסקופים של הטנקים. לא היה. אז ציידנו, ההחלטה הייתה שאנחנו מציידים כל טנק, שני אנשי צוות יהיו עם כובעי VRC, זה כובעים שיש להם קשר. היתר ישבו עם ראשים גלויים, בלי כובעים, בלי כלום, ומילינו את הפתנים של הטנקים בתחמושת אימונים, בעיקר משיפטה, ומה שהיה לנו שמנו על הטנקים, וההוראה הייתה כזאת: חבר'ה, תסעו מהר מהר לכיוון התעלה, כי אם לא תסעו מהר לא תספיקו להגיע למלחמה. היא תיגמר, הסדיר יגמור את המלחמה לפני שתגיעו. עכשיו, זה היה תמריץ אדיר, אז אותנו ישירו בחוץ והם הצעירים יגברו לבד את המלחמה. ובאמת זה היה טירוף אמיתי. ובלילה שבין השביעי והשמיני נסענו על שרשרות משדה תימן. שדה תימן זה נמצא קצת צפונית מבאר שבע. צפונית מבאר שבע. נסענו והגענו לרפידים בחמש בבוקר, כשאז הייתה התקפת הטילים הגדולה על המתחמים שמסביב לרפידים, על רפידים עצמם. והבנו שהגענו למלחמה,
שאנחנו לא מצוידים ככה. ואז נתתי הוראה לפרוץ את המחסנים ברפידים. למזלנו, ברפידים אני ידעתי, כי הייתי שנה קודם שם, בהסבה לטנקים, שיושב גדוד 84 של חטיבה 14, שזה גדוד של בטונים. ידעתי איפה הוא יושב, ונתתי פקודה לפרוץ את המחסנים שלהם, פרצנו את המחסנים, והלבשנו על הטנקים שלנו את הציוד האפשרי, לא הכל איתים, כי הפטונים והשוטים זה שני דברים שונים, אבל כל מה שאפשר היה שמנו, הלבשנו על הטנקים שלנו, ופרסו אותנו בצד המערבי של רפידים, כאשר ההנחיה הייתה תהיו בכוננות, כי 1,000 טנקים מצרים נוסעים לכיוון שלכם והולכים לכבוש את רפידים. תגידו על רפידים. מסביבנו, אני אגיד את זה במילה אחת, הייתה מאומת אלוהים אמיתית. עפו טילים לכל הכיוונים, היו מטוסים מצרים שהסתובבו מעל רפידים באופן חופשי לגמרי, וכולה, וחיילים ישראלים, אלה הטובים, הקשוחים, היפים, הצעירים שהיו צריכים להגן על התעלה, היו בכל מיני סימני מנוסה אמיתית, בלי ציוד, בלי בגדים, בלי נשק, בלי כלום, בריחה אמיתית. דוקטור קארפ, רופא העיניים שלי בזבולון, של רופא העיניים שלי היום בזבולון, היה בין אלה שהיו ברפידים באותו זמן, וברחו, הוא סיפר לי שהוא זוכר את האירוע הזה, שכולם ברחו. ואנחנו הגענו. התייצבנו וחיכינו. ואז הפקודה הייתה, תיסעו קדימה לאט לאט ובזהירות, הם מנוולים, אנחנו הצודקים, ולהדוף אותם למים לאט לאט ובזהירות. התחלנו לנסוע. זה היה בשמיני לחודש, בשעה 19:00, התחלנו לנסוע קדימה מרפידים. ב-9:15 ראינו מטוסי פנטום שלנו, שניים. הראשון עבר והפציץ ממש לפנינו, וכעבור זה 20 דקות הגיע השני, שזה הזבולון המיצי. ראינו אותו עובר מעלינו בגובה ממש האנטנות, זורק את הפצצה לפנינו וחוטף טיל. ראינו את זה בעיניים, לא ידענו שזה זבולי, אבל ראינו את זה, איך שהוא מנסה להתחמק ומתרסק באזור סואץ לקרקע. והבנו שאנחנו במלחמה, אבל עלינו עוד לא ירו. בינתיים היינו. ועוד אנחנו מדברים ומקשקשים ומספרים בתוך הטנקים איך לנסוע ולאן לנסוע ואיפה האויב ואיפה אנחנו. אין ישראלים בשטח, אין כלום. שקט לגמרי לגמרי. השעה 21:30 בערב, ואז אומר לי מישהו, בחור בשם מיכאל ברמן, היום הוא פרופסור באוניברסיטה, היה אצלי כמה פעמים, כולל בשבוע שעבר, אומר לי, אמנון, תשמע, יש פה מסעית. אני מסתכל על המסעית, זה מסעית מצרית. מה היא עושה? בתעוז. זה לא המוצב של זה, זה 10 קילומטר בשטח שלנו. המסעית המצרית הזאת נשארה לעמוד שם, ואנחנו, תוך כדי דיבור, התחלנו לשמוע רעשים של טנקים מסביבנו. ופה התחילה המלחמה האמיתית, שנגברה אצלי, באופן אישי, אחרי 9 חודשים ברמת הגולן, במזרת בית ג'אן. זאת אומרת, הכי קרוב לדמשק
שאפשר. אבל ישנו יום אחד בתוך המלחמה הנוראית הזאת, זה יום שהוא היה קריטי בשבילי בצורה לא רגילה. בספר שכתבתי בעמוד האחורי יש התיאור של הקרב הזה, שגדוד מצרי של T-62, זה הטנק שהיה אז, עכשיו הכי מתקדם בעולם, התנפל עלינו. אני קורא לזה שיער לא יפה, זה גם לא היה אגוד, בלי התראה, בלי כלום. אבל הם התנפלו עלינו, ואני החלטתי שאני עוצר אותם, ועצרתי אותם. הייתי עם 4 טנקים, מתוכם נשאר רק הטנק שלי שלם, אומנם כבר בלי מדפים ובלי תאי זיבות ובלי כלום, ארום, אבל הטנק נשאר. 3 אחרים נגברו, והקרב נמשך בערך 20 דקות. סופו ש6 הטנקים המובילים של המצרים נפגעו, ביניהם נהרג גם המגד המצרי שהוביל את ההתקפה. כל הכוח המצרי עצר, הסתובב והתחיל לברוח. אני נשארתי לעמוד עם הטנק לבד בשטח, ונהיה שקט ולא שמעתי כלום. פתאום נהיה שקט מוחלט. התוצאה הייתה שאחרי כמה דקות של התאוששות, נסעתי ואספתי את כל הנפגעים שלנו שנשארו פזורים בשטח, את החיילים, שמתי אותם בטנק שלי, הגעתי ל-12 או 13 אנשים והוצאתי אותם מתוך השטח הזה. החיילים לא יסיכו לדבר על זה עד היום. וכל שנה בסוכות מתקשר אליי הבחור שהוצאתי אותו מפורק לגמרי מהבטן של הצנטוריון הזה. הוצאתי אותו מפורק והצלחתי להציל את חייו. הוא הגיע לבית חולים וכבר אז הוא מתקשר שהוא אומר, אני יושב עם הקהילה שלי בסוכה ואני רוצה שעוד פעם תספר להם את הסיפור, איך אתה הוצאת אותי מתוך הבלגן הזה שהיה שם. עכשיו זה עושה לי, נותן לי הרגשה טובה, שיש מישהו שזוכר שפעם זה היה מסובך מאוד להישאר בחיים. ועד היום אנשים מכל הקצוות של היחידות שהייתי בהן, גם מפלוגת הסיור וגם מגדוד החרמש וגם מגדודי הטנקים שלי וגם מהנחל, וכל הבאים לבקר, באים, מקבלים את הספר עם סיפורים מפה ועד הודעה חדשה, מוסיפים על הדברים האלה, מזכירים נשכחות, ודבר אחד מאחד את כולם, ההגינות שאנחנו הפגנו בתוך המלחמה עצמה. ולסיום אני אגיד ככה, שבאחד הערבים, בערך שנה אחרי המלחמה, ישבתי עם ארזה בבית קפה בקריון, וניגש אליי אדם עם אשתו ואמר לי, סליחה, אתה אמנון אשכול? אמר לו, כן. אז הוא אומר, אני דוקטור זה וזה וזה וזה, ואתה הצלת את חיי, ואתה עשית לי ככה ועשית ככה ועשית ככה. ואמרתי לו, אני זוכר, אני גם זוכר, שלנו לו ויכוח עקרוני, אם לטפל בפצוע המצרי שהיה בידינו, או להשאיר אותו, כי אתה קבעת שהרגל שלו היא במצב של נמק, ובעצם הוא בלב הכי ימות תוך כמה ימים, אם לחבוש אותו, לא לחבוש אותו, להתעסק איתו, לא להתעסק איתו, ואני טבעתי ממנו לחבוש אותו ולהתייחס אליו כאל פצוע שלנו. וזה
עורר רעש, כי אמרו, אתה לוקח את החומרי חבישה שיכול להיות שיהיו חסרים לנו ומטפל עם שומרי מצרים. הבחור הזה, אחרי הפגישה בבית קפה, אמרנו שלום ונפרדנו. לימים ימימה, רן קלרפלד היה בטיפול אצל רופא לב, בשף של לב, ברמב"ם, ותוך כדי שיחה הוא סיפר לו שהוא מעין המפרץ. אז הוא אמר לו, שמע, שמע, אצלך יש אמנון אחד, נתן לו את הטלפון ודיברנו על זה. הסתבר שזה אותו רופא מאותו אירוע. והאירועים האלה משאירים אצל האנשים משקל עצום בפנים, משקע, גם פחדים, אבל גם הרגשה שהם עשו בדיוק את מה שהם יכלו והיו צריכים לעשות. כי היו הרבה כאלה שלא עשו. וביום כיפור, הטראומה הכי גדולה של כולם הייתה שמכל צהל הגדול והאמיתי והאדיר וכולו מלא פעולות, לימים יצאו ספרים עכשיו על הפעולות שעשו בכל המקומות, בסוף את האויב עצרו אנשים פשוטים, טנקיסטים, פשוט חיילים רגילים לגמרי שישבו בתוך הטנקים ולא נסעו אחורנית. ועל זה הייתה גאוותי. וכששאלו אותי אם מגיע למישהו צלש במיוחד, אמרתי לו, לחיילים האלה הגיע כל הכבוד וכל העיטורים המגיעים. אף אחד שם לא היה חכם. לא היו פקודות. במלחמת יום כיפור לא היו פקודות, היה ביצוע. ולימים ימים צביקה גרינגולד, הגיבור מרמת הגולן, היה קצין אג"ם אצלי, ועבדנו ביחד איזו תקופה, והוא שאל אותי, תגיד, אמנון, רוצים לתת לי את עיטור הגבורה, האם ללכת לקבל אותו? אמרתי לו, תשמע, יש 1,000 סיפורים על יום כיפור. אנשים מספרים סיפורים מפה והודעה חדשה. כל מיני בלופים וכל מיני דברים מוזרים, הכי מוזרים בעולם. אתה תבדוק את עצמך. אם אתה שלם עם קבלת העיטור הזה, קח אותו. אבל אם אתה לא שלם איתו, ואני יודע שיש ויכוח שלם על העיטור שלך, ואני יודע את זה מהחבר'ה שלי שמר, יוסי מור והחבר'ה שטוענים שהוא הפיל אותם במלכודת. אז אמרתי לו, אם אתה לא שלם, אל תיקח את העיטור. אם אתה שלם, תיקח. אבל את החבר'ה מעין שמר, שרצו, באמת, השתוללו. חלקם חזרו מהשבי, אז אסור. השבי זה אסורי. ורצו לנגום בו והכל. עצרתי אותם ואמרתי להם, חברים, מה שהיה במלחמה, זאת מלחמה. את היתר, כל אחד שיסע או נוסע בתוכו ויסע בתוכו להרבה זמן. אני יכול להגיד לכם שאת מלחמת יום כיפורים אני זוכר במלואה כל דקה, ממש כל דקה. היו איתי צמודים אליי, שלום ברמן ורחמים, והם היו צמודים, אומנם הייתי בטנק, הם היו בזחלם, אבל בתוך האירועים הקשים האלה, בלילה הראשון בצד המצרי, אנחנו נוסעים בשטח שהוא, אתם יודעים מה, חושך מצרים, זאת האמת. רק אנחנו, מהגבעות מסתערים עלינו ב-12 ו-1 בלילה, שלא רואים כלום. קבוצה אדירה של חיילים, ואני נותן פקודת אש וחדל,
כי גיליתי את דורון גלילי. והוא ניגש אליי בשמחה ואמר לי, אנטון, זה אני, דורון. אמרתי לו, עזוב אותי עכשיו, לך לשלום, כי אני הייתי הורג אותך. אז שתדעו שפתאום אנשי עין המפרץ, בחוד החנית של המלחמה, מצד השני, בשפיץ של השפיץ, של השפיץ בציר לקהיר, ארבעה חברי עין המפרץ נפגשו בכלי המוביל. זה שלום ברמן, זה רחמים, זה דורון גלילי, ואני עבדכם הנאמן. תודה. תודה, תודה, תודה לאמנון על הסיפור המרתק, אני מאמינה שיש לו עוד הרבה. תודה לצוות שירים את הכפפה, ליונה, לענת, למיכאל, לאראלה, למיכאל. המון המון תודה לכולם. למירב, כמובן. מירב היא חלק מהצוות. אז, ואנחנו מאוד מאוד נשמח לשמוע מה שובים מכם. כי אנחנו מעוניינים במפגשים האלה, כל כמה זמן, אני עוד לא יודעת, זה בסך הכל זה פתיחה. אז נשמח לשמוע מכם משובים. יש לנו המון חברים שאנחנו לא מכירים את הסיפורים שלהם. ואישית אני רוצה להגיד לכם, שקראתי את הספר של אמנון, גם יוסף וגם אני, ספר מרתק, ובכדי שאנחנו נדע קצת על האנשים שחיים איתנו, זה הזמן שאנחנו נשמע אותם, נכיר אותם, ונוהב אותם. אז תודה לכולם. שלומי, יש עוד קפה ועוגה, מי שלא רוצה ומוכן, בבקשה. מי שרוצה לשאול את אמנון שאלות, בבקשה. אני קראתי את הספר של אמנון, מאוד ריגש אותי, ורציתי לנגוע בנושא מאוד כואב, שהוא מה קרה. אני יודע שאתה טיפלת בחיפוש אחר רעיה גולן, ורציתי לשמוע, אם אפשר, אם זה לא נוח, אני מוריד מיד את הבקשה. בתור בן כיתה שלה, אני מרגיש ממש חובה שאנשים כן ישמעו את זה. אני, את התשובה, אני אחלק לשניים. בתחילת דבריי, אני בטעות, באמת בטעות, ואני מתנצל, שכחתי להזכיר שבשיחה הזאת משתתף בחור מהנוער הטורקי הבבלי מ-1947 בעין המפרץ. חוץ ממנו אף אחד לא נשאר. נשאר עוד שרה כהן בתוך זה, אבל הבחור הזה קוראים לו גיירון, טורקי, שבא לקיבוץ בתור נער והסתובב ושיחק איתנו, היה גדול מאיתנו בשלוש שנים, ושיחק איתנו. ואני התייחסתי אליו תמיד באחד שיודע כל דבר, יודע לספר סיפורים בצורה נהדרת. ואז יום אחד הוא התגייס לצבא אחרי מלחמת העצמאות, התגייס לצבא לגולני, ואני הייתי שואל אותו, כל פעם הוא הבא עם מדים, מה הוא עושה וככה, והוא אומר לי, אני חייל, אני חייל, אני חייל. יום אחד הוא הגיע הנה כנהג של קומנדקה. ואני שיניתי בנהגים, ושאלתי אותו,
מאין אתה יודע לנהוג? אז הוא אמר לי, אני לא יודע. אז אמרתי לו, רגע, אז מי נתן לך רכב? אז הוא אומר, צבא. אז יש לך רישיון? הוא אומר, כן, אבל רק רישיון צבאי. מה זה אומר? שאני לא יודע את החוקים, לא יודע שום דבר, אבל אני נהג צבאי. אמרתי, בסדר, הבנתי את הפרציפ. לימים ימימה, להשתחרר מהצבא, היה צריך לעשות רישיון אזרחי. ישב איתי ערבים שלמים במוסד, ולמד לנהוג, ולמד את חוקי הנהיגה, ואת כל הכללים, את החוקים, את סימני הדרך, הכל, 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 ישבנו ודקלמנו. הוא אמר לי, אמנון, תשמע, אני לא קורא עברית, אני לא קורא זה, לא... אז נדקלם את זה. וישבנו ערבים שלמים ודקלמנו, והוא עשה את הטסט פעם ראשונה, את הטסט האזרחי, והצליח בכל הבחינות, והוא נוהג עד היום. הגיע עיניי לרכב שלו, כאשר הוא לא רואה ולא שומע, והוא טוען שהוא גם לא מבין, אבל הוא זוכר שני דברים. הוא זוכר את האימא המאמצת של אוגוסטה, בעין הפרט, אוגוסטה צור, שאימצה אותו כילד. הוא זוכר את פולה פרידמן, הוא עבד אצלה בבתי הבראה, והוא זוכר טוב מאוד את שיעורי הנהיגה שלו. ואמרתי לו, תראה, אם אתה לא רואה, עכשיו אמרתי לו, אתה לא רואה ולא שומע ולא אומר, הוא אומר, זה נכון, אבל השוטרים לא יודעים את זה. ישנה, תראו, לגבי השאלה ששאלו אותי על דריימלן, אני, את מה שאני רציתי להגיד, כתבתי בספר. את היתר אני לא רוצה, כי זה עסק אישי לגמרי, עם הרגשות ורגשות. ותזכרו שני דברים שאני אומר לעצמי תמיד, לא לאחרים, אלא לעצמי. כשאתה מתעסק בחיי אדם, כך זה בחשבון כאילו זה אתה. אז בעדינות לגמרי. כן, ויוסי, אני לא הזמנתי אותך, תבוא אלינו, אז תסרוק. אני אעשה לו דוד לאמנון לשנייה אחת. אמנון, אני פה מושי גירון. אני מושי גירון. אתה מושי? אתה? קבוצת חברצלת. כולם היו חברים שלי. אתה היית הכי טוב. למדת אותי באמת, למדתי לי טוב. למדתי לי בעל פה את כל התאוריה. הייתי מביא את הקומון כאן, הייתי נותן לכם לתות סיבורים במקומן. זה היה לגמרי. ימים הכי יפים שלי, שבאיתי בלבונה, איתכם, ואין כמו חמצלת, ואתה בטור אב שלי, ברוסת ונגב, פורים שלי למד, ואיך שהגעתי למפרץ, למה נשארתי בין המפרץ? לוי היה בדייק, ואני עמדתי בדייק, איזה בפור, אבול להשכמה, ארוחת ארבע, כוסר תה, אז ככה אני נשארתי בהוסטה, לילות ישמע אותי ולמנוע אותי לקרוא ולכתוב, ואני עם כל זה, יש לי טלפון, יש לי מחשב הכל, עם שלוש כיתות יסוד, רובן, תודה רבה, שהזכרת אותי, ואני אוהב אותך. את היתר אני לא רוצה כי... את היתר אני לא רוצה כי